מעט יותר ימינה, ואשדוד במערך שהיא לא משחקת בדרך כלל. קלינגר ניסה לשנות, אבל דווקא מהצד השני הוא ספג. באמת הנבחרים כרגע, ולפחות לפי דעתי זה באמת הגיע בנקודות, מה שמסתמן, אז הם כמובן יברחו מהתחתית אחרי ההפסד של מכבי פתח תקווה, ויש להם עדיין את הגביע לקראת סוף החודש. הם יפגשו את קריית רנדן ווילה עם הבישול, חתומים על השער הזה. ביתר פתחה טוב, לחצה את אשדוד, זכתה בקרן הזאת. סלטה ויגו ממנה הוא מושל. תשמע, כבר הוחלט שהוא לא מתאים אחרי חודש. תראה, זה עניין של עלות מול תועלת. עניין של עלות מול תועלת. מסיבות כספיות. מה זה כספיות? בליגת העל, אני רואה 24 ניצחונות יותר. שמאז השער לא ממש מסכנת את השער של אשדוד. ורטה מגיע לקו, תן כדור אחורה, תן צ'יפ מעל השחקן הראשון, שוב, הגבעה חזקה מדי. מסמן עם היד, תן לי לרחוק. פרדה צריך ללמוד שאחרי פעולה טובה כזאת, הוא חייב צמרת, עפו מהגביע. הפסידו לרמת השרון בפנדלים, לא נשאר לאשדוד שום דבר לשחק עליו פרט לניסיון להיצמד לפלייאוף העליון. קפילוטו. עכשיו טוניאז. אורי, ירו בלו, אז הנה עכשיו הוא ביקש ממנו ללחוץ שחקן קישור של ביתר. ועכשיו שי חדד. ביתר. ועכשיו שי חדד. הכדור פנימה אל קריאף, אבל קריאף לא כזה מהיר. קנט את השער של אשדוד. קריאף. ג'ונס, עכשיו וילה מקבל. משאיר את זה לחדד. הרבה שחקנים של ביתר. והנה שלושה בתוך הרחבה. מי שקיבל את הכדור היה קינדה, שהיה בקו אחד. לגבי סוגיית השוערים, כן, הגיע הזמן של אריאל ארוש. דודו אוואט לא מרבה כן, כמובן שגם גיא חיימוב זומן לסגל החדש. ואלה יהיו שלושת השוערים, לפחות כרגע. כדור של קפילוטו. שוב, מבחינת רוני לוי, המשחק הזה של הנעת כדור מאחור ולהעביר את השעון, ככה זה נראה. אז אולי פנוי בא, עכשיו כבר פחות פנוי. עכשיו הוא מקבל את הכדור. אישה טובה של אושניווה, אבל עבירה. עבירה של אושניווה. עם סירושטיין כקשר אחורי, לא יכולה להרשות לעצמה לקבל שני שערי נגיחה כשקפילוטו חופשי לחלוטין, כשבשער הראשון מפריע להנעת הכדור. כן, בעיקר לשחקנים. אפשר לראות, כן, אפשר לראות את הכדור קופץ, הדשא כאן נפגע ולא התאושש. הכדור אל ברנדן, ברנדן מצליח להגיע ראשון. עכשיו שוב ברנדן, לא, הכדור הזה של קריאף, וזו ההזדמנות. והנה הכדור אל המרכז, ומגיע חדד, וחדד אל ברנדן, וברנדן, וואו, מאוד מאוד אלגנטי, שלא לומר אדיש. שיש לשחקני ביתר באזור הרחבה של אשדוד, שחקני אשדוד נותנים להם את השטחים, לא לוחצים, רחוקים משחקנים. דני פרדה. כאן הראשון, שוב, הגבעה חזקה מדי. הפרש השערים, שער של קפילוטו, הקפיץ את ביתר מעל אשדוד. עוד ננסה עם אושניווה, לא מצליח. הכדור של קריאף, קריאף עכשיו מקבל בחזרה, יש לו רק שחקן אחד, את אזולאי בתוך הרחבה, אז הוא הולך ימינה, והנה הכדור בא אל וילה, וילה בתוך הרחבה, יש שם נגיעת יד ברורה, יפה תומך.
ההגנה של ביתר ירושלים עושה את העבודה, ניר. עושה את העבודה, אשדוד בקושי מגיעה לאזור הרחבה. צרפת. כדור קצר. קריאף. כדור על הזולאי. שוב, תראה כמה זמן יש לשחקני ביתר. אין לחץ של שחקני אשדוד עליהם. חדד טועה. אשדוד קבוצה כבויה, נראית בלי אנרגיות. הנה עוד איבוד כדור של אושניווה. והנה היציאה קדימה, שוב מתפרצת, בורחיאן בצד שמאל. עכשיו הכדור הולך אל אזולאי. לא כדור טוב של שי חדד. הזדמנויות לא רעות, אלא שאתה יודע מה לעשות, קבוצה שלא כובשת הרבה. ועכשיו קריאה בתוך הרחבה, עוצר, אבל אני מוסקת אפס את חיפה, אבל היום... שניהם בפנדלים. כן, אבל היום היא... אם לא ננחס אותה עכשיו, היא בפתיחת המחצית. פרדה, כך זה נראה. בכל מקרה ביתר תצא לעוד התקפה. תראה, תראה את אשדוד, הם בפיגוש. יותר מדי בודה כדורים שלו. כן, קיבל עוד 10 דקות על המגרש בערך. כאילו היא יכולה להיים על הניצחון של ביתר. ביתר הרבה יותר קרובה לשלישי. היה פעמיים אשדוד עם על השער של ביתר במחצית הזו. אפילו לא פעם אחת. מעשה השער השני של ביתר מעלה אותה מעל אשדוד בטבלה. לשתיהן יש כרגע קריאף. קריאף משתף גם את חדד בהתקפה. הכדור של סולליך. משהו שחת, היא גם מפסידה. והשנה אגב, העונה, סמך אשדוד לא הפסידה. עדיין. שני משחקים ברצף. אז הנה זה הולך לקרות בפעם האחרונה. עכשיו צרפתי. בלו. ירו בלו באחד המשחקים החלשים שלו, אולי אחד הכי חלש העונה. בקל בא לקבל, הכדור הזה הולך שמאלה אל אושניווה. אושניווה משאיר את זה, גם קינדה שם, שוב אושניווה. הראשונה, ההסתה לאחור של וילה, וגם הנגיחה של ברנדן, נגיחת השער, היו ממצבים חופשיים לגבי. לא יודע נסה עם אושניווה, לא מצליח. הכדור של... לא יודע נסה עם אושניווה, לא מצליח. הכדור של קריאף. קריאף עכשיו מקבל בחזרה. יש... זריאן. אשדוד קבוצה כבויה, נראית בלי אנרגיות. הנה עוד איבוד כדור של אושניווה. הקשר האחורי של אשדוד לא שומר מספיק טוב, יש חופש לשחקני ביתר. והנה היציאה קדימה, שוב מתפרצת, בורחיאן בצד שמאל. עכשיו הכדור הולך... יותר מדי איבודי כדורים שלו. כן, קיבל עוד 10 דקות על המגרש בערך. עכשיו צרפתי, בלו. ירו בלו באחד המשחקים החלשים שלו, אולי אחד הכי חלש העונה. את השנייה. הנה זריאן. נסה להכניס שם מבשי חדד במקום. בקהל. ברוך יהיה. יקרה כאן באמת נס. צריך לזכור שלביתר יש את ה...
הרבה שחקנים של אשדוד שם בתוך הרחבה. עכשיו לדעתי הייתה עבירה. תשמע, יפת מסתכל על בנו, הוא לא אומר לו אדוני. שש דקות נותרו. דווקא אחרי כניסתו של איציק כהן, ביתר כמעט ולא מגיעה.